יש רק שולחן אצלנו פה עכשיו, אבל מבחינה אובייקטיבית יותר יש את כל הדברים פה עכשיו. והם לא משתנים, לא. ואם תחבר את הכל ביחד, קיבלת את הכלום. זאת אומרת, הכלום הוא בעצם אין סוף מקום, אין סוף זמן. יש לך את כל היקומים בבת אחת בכל הזה, זה בעצם כלום. נכון. אבל אתה יכול להסתכל על זה או כעל כלום, או כעל כל יקום בפני עצמו, ועדה להבין שיש אין סוף. זה קצת פרוק של זה. מי אמר לך שיש שקועים מגבילים? זה מה שאני מסביר עכשיו. כן, שומעתי שהסברת, ואיפה אתה לקחת את זה שיש שקועים מגבילים? יוצאת עכשיו איזה רעיון של בימולים, ואמרת לי עכשיו אני צריך להגיד לך שיש שקועים מגבילים. מסביר לך עוד פעם. מה זה, אם תבין מה זה יקום, תבין מה זה יקומים מגבילים. תדע שיש יקומים מגבילים. קודם כל זה הטיעון שלי. זה הטיעון, הנה טיעון. אתה רוצה להוכחה? תבין מה זה מקום ותגלה שיש אין סוף. אז אני מסביר. יש לנו מקום וזמן. צורות, מקום וזמן, מקום וזמן, מה עשויים? מכלום. מאין מקום ומאין זמן. מקום צמצם, זמן צמצם, אין מקום ואין זמן, כלום, נכון? נכון או לא נכון? עכשיו, אם אנחנו חוזרים אחורה, לפני שהיה פה כיסא... אבל אין מקום ואין... אם אנחנו חוזרים אחורה לפני שהיה פה כיסא, יכול להיות פה כל דבר, נכון? נכון? לפני שהיה פה כיסא, לפני שהיה פה כיסא, יכול להיות פה כל דבר, נכון? זאת אומרת, מצד המהות של המציאות, פה יכול להיות הכל, כל הזמן. מה שאני בעצם מנסה לומר... זה לא אומר פה יכול להיות הכל, פה עכשיו יש את הכל. לא, מה שאני בעצם מנסה לומר, שהחומר שממנו עשוי הכיסא, כיסא? החומר שממנו עשוי הצורה הזאת, מנקודת המבט שלה יש פה עכשיו הכל. תבין אותי? מנקודת מבט עמוקה יותר, זה כלום. מנקודת מבט מצומצמת זה כל הצורות. מזכיר לי קצת, לקחת את זה כל משהו קטן. כמו עם הסיפור של הסופר פוזיציה של המדענים. אומרים לך, לפני שהסתכלת, היה הכל מעורבב. הסתכלת, הנה דלת. אני מגלה לך שגם אחרי שהסתכלת, זה עדיין מעורבב. זה כמו המפץ הגדול. תקשיב, היה מפץ גדול, נניח. המפץ הגדול, לפני שהיה המפץ הגדול, היה משהו. איך תקרא לו? לא אכפת לי. X. עכשיו, ה-X הזה נהיה עולם. עכשיו, מה עשוי הכיסא מהחומר של ה-X? האם יכול להיות כיסא בלי X, בלי לפני המפץ הגדול? זאת אומרת שהכיסא עשוי מהחומר שהוא היה עשוי לפני המפץ הגדול. זאת אומרת שכרגע, כרגע זה עשוי ממה שזה היה כשזה עוד היה כלום. נכון? כרגע, כרגע, אתה רואה כיסא. זה כרגע עשוי מכלום. עכשיו, מהצד שאתה מבין את זה, אז אתה גם מבין שאם זה עשוי מכלום, אז מהצד שזה עשוי מכלום יש פה הכל. מהצד שאני רואה כיסא, יש פה כיסא. אבל מהצד שזה עשוי מכלום, אז מהצד של הכלום של זה, אז זה הכל. אז זה לא מוגבל לצורה. ואז במילה זה אומר שיש לנו סופי כלום מקבילים. זה אומר שחומר היו לי, זה יש מיני לא אותו דבר. אל תכניס, תהיו לי. היו לי. אני לא אמרתי יש מעין, אתה שמעת אותי אומר יש מעין? לא, אתה שמעת אותי אומר, לא, אני אמרתי שהיש ואין הם אחד. רגע, רגע, אתה לא שפני ש... יש, אתה רואה כיסא יש? אתה רואה כיסא יש? מה היה משהו? אתה אומר שלפני המפץ הגדול היה משהו? לא, לא אמרתי שהיה משהו. מה אתה חושב? מה אתה חושב? שמה היה לפני העולם? תגיד שתמיד היה קיים, בוא נקצר, תגיד תמיד היה קיים. או תמיד היה קיים. אוקיי, אם אתה... או שלא יודע. לא, לא, או שלא היה תמיד, או שלא תמיד קיים, או שתמיד קיים, נכון? כן, או שאלוהים עשה אותו, כן. מה קשור אלוהים? או שהוא תמיד היה קיים, או שהוא לא תמיד היה קיים. שאלת אותי. לא, מה קשור אלוהים עשה אותו? כן, שאלוהים ברא אותו. ואולי הוא היה קם בלי שאלוהים ברא אותו. לא קשור, אל תכניסי את אלוהים למשוואה. או שהוא תמיד היה קיים, או שלא. אחרי נשאל, אם לא, מי ברא, בסדר? עכשיו, בוא נניח שהוא תמיד, בוא נניח שהוא לא תמיד היה קיים, זאת אומרת שלפני כן מה היה? כלום. ואם הוא תמיד קיים, אם הוא תמיד קיים, נגיד שהוא תמיד קיים, זאת תמיד. כן, אבל מה הוא? מה מהותו? תבדוק, מה זה כיסא? מה זה זה? מה זה זה? למה תגיע? זה כלום. למה? נגיד שהוא תמיד קיים, יש פה כיסא? מה זה כיסא? צורה. מה זה זה? מקום וזמן. בסוף זה מקום וזמן. מה זה מקום וזמן? תחשוב. צמם, אתה בכלום. עכשיו, עכשיו זה בכלום, לא פעם. מה שאומר שעכשיו זה עשוי מכלום, מצב זה עשוי מכלום,
אז יש, אז זה לא מוגדר, זה לא מוגדר, אבל יש להם האינסוף יקומים מקבילים, זה בעצם ביטוי של האחדות בצמצום. כל מה להגיד לך זה כלום, אני אומר לך זה אינסוף יקומים מקבילים. כי זה יותר קל לתפוס את זה. עוד שזה לפעמים יכול לבלבל, כן? אני חושב ש... אותך זה מבלבל, לי זה עוזר. לא, אני אומר כי... למה? נגיד שאני רואה את האבן, נזרקת עליי. אתה רואה את האבן, נזרקת. אני אומר בעצמי, תראה, בכל מיני יש יקום אחד שזה פוגע בך בטוח, יש יקום אחד שזה לא פוגע בך, ושניהם כבר עכשיו נמצאים. ואתה נמצא ביקום שזה עוד לא נחת עליך, עוד לא יודע אם זה ניפול או לא ייפול. אבל אתה כבר דרוך, אתה כבר יודע. יש, אתה, הנה, זה נפל, זה לא נפל, זה בדרך. עכשיו נראה, אם אני אהיה פה, פה, בוא רגע. בוא נבחר. לא, לא, אני לא אמור נבחר, אתה כן. אי אפשר להפתיע אותך, כי אתה כאילו נמצא לפני הפוטנציאל. נגיד, אתה רואה את זה, עומד ליפול עליך. עכשיו, אתה גם יודע שעכשיו יש מקום שזה כבר עליך, יש מקום שזה כבר לא עליך, יש הכל. ויש מקום שזה בדרך אליך. אבל זה עכשיו כבר קיים, יש את כל הצורות, הכל קיים עכשיו, סגור, סופי. אתה לא יכול לברוח מזה, אתה לא יכול לצאת מזה. עכשיו, אם אתה נגיד, זה לא ייפול עליך, ותגיד, איזה כיף לא נפל עליי, יש אחד אחר כמוך שאמר, למה נפל עליי? אתה מבין? ויש אחד אחר שנפל עליו, אפילו לא ידע שיש מישהו אחר. אתה לפחות ידעת שיש מישהו אחר, כי יש את כל הצורות כל הזמן. זה נקרא שאתה נמצא לפני הפוטנציאל, שכשאתה רואה דבר, אתה כאילו מצליח להסתכל עליו מלפני הפוטנציאל. זאת אומרת, אתה כאילו רואה את כל האפשרויות. ואתה רואה אותם עכשיו, אתה עכשיו רואה, הנה, יש את האפשרויות. אתה רואה את כל האפשרויות. אתה כאילו ממש רואה את האפשרויות, ואני כרגע באפשרות הזאת. כן, מה את אומרת? אה? טוב, הבנו את הנושא? אני אסי, משהו שקיבלתי תובנה מרקפה. דבר. אם הכל נמצא בתור מרחב בזמן, נכון? נניח. ואז המקיף יותר גדול שזה מעבר ממנו. אין מרחב ואין זמן. נכון. אז אתה אומר שזה יקור בחלום. לא. שנייה, אתה לא חושב... כי חלום הוא מרחב בזמן. לא, אמרתי כאילו... אוקיי. בדימוי. בדימוי. בחלום יש מרחב בזמן. שנכון. ויש גם כאילו אפשר למדוד. אבל כאילו זה נמצא ואין מקום ואין זמן. אוקיי. זאת אומרת... אופן יחסי. יחסי, שנייה. אם יש מרחב וזמן, ושם יש את כל הדברים, נכון? אבל אם אתה כאילו יוצא מהמרחב והזמן, אז זה סך הכל כמו פיקסל שהכל קיים שם. וזה מקום שהעובה עתיד עבר היה כאילו בכל, כאילו נקודה, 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 נגמר. כאילו שזה לא קיים, והכל קיים שם. כי יצאת מהמקום של הזמן והזה. אני מסכים איתך. אז למה זה מקום אין זמן? הוא בא להגיד שכל מה שאמרנו זה מקביל לחלום. בחלום יש לך אין סוף מקום אין סוף זמן, וזה נמצא בתוך שום מקום, איפה זה נמצא. ואז, בגלל זה שגם אתה אומר, יש פה פיל? כן, יש פה פיל, אם אנחנו מסתכלים על הנקודה הזאת. מהצד של הנקודה יש פה כל, נכון, אבל אם אתה תצליח... לא, שנייה, אני עשיתי איזשהו כמת. והגעתי באיזשהו משהו נכון. סתם, נכון. אם אתה תצליח להסתכל על הדברים מבחוץ, זאת אומרת שאתה צריך להסתכל על פה ובחוץ. בחוץ יש פופים. כן. ומבפנים אין פופים. נכון. עכשיו, שאין מקום אין זמן, מבחינתי, אם נצא משתמד אין מקום אין זמן. אז זהו, כן. מבחוץ יש פה הכל. לא יכול להיות. מבחוץ, אם אני כאילו יוצא במקום והזמן? לא, כן, מקום אין זמן זה מה שיש פה. אז יש הכל. ואין שום דבר. אם אתה מוריד את ההגדרות, יש פה הכל. אבל עכשיו זה כאילו מסתדר לי טוב יותר. אני מוריד את הגדרות, אין מילה, מה יש פה הכל?